אוקיי. אתה מוכן לעשות טרייד? כן, זה עשה טרייד. סבבה. אתה סקאמר? ילד. לא, אני לא סקאמר. בוא נכנס סקאמר. אתה רוצה גרייב דיגר 130? טוב, יאללה. אבל רגע, 100% 130? כן, 100% 130. אני יכולה. מוכן? כן. מה? למה עשית את זה? אני רוצה את הגרייב דיגר שלי בחזרה. אני רוצה את הגרייב דיגר שלי בחזרה. יודע מה עושים עוד טרייד? על הגרייב דיגר בחזרה אני מוכן לתת לך באמת סקארל 130 וזה הפטרון 130 ו... סקארל וזה הפטרון. איזה לבל הכי? 130, שני 130. שני 130. אבל זה באמת 130, יודע מה? בסדר, עלית עליי, אז הפטרון לא 130. מילית בעלי פעים ונטורים. וואו. וואן שוט 130. עם דור ואימא שלך. סו, אני לא מביא לך גרייב דיגר ומה עוד אתה רוצה? אני רוצה את הגרייב דיגר וזהו. לא, גרייב דיגר וזהו? כן? לא. לא, אני יודע למה, אני מוסיף לך אחי. סקאמר גט סקאם. סקאמר גט סקאם. אתה יכול לקבל את הסקארל הממש נוראי שלך בחזרה. אוקיי, זה שלך. לא, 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 זרוק אותה, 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 תגיד, אתה חושב שאני מטומטם? אתה בא לי מהצד, אתה חושב שאני לא שם לב לזה? אוקיי, רייף 130. לא. טוב, הנה הנוד לאנצ'ר שלך. אתה יכול ללכת לגלת, אתה יכול ללכת לשם, אני שם את הקירה השני. מה אתה עושה? זרוק את הנשק! זרוק את הנשק ותתעמד לקיר השני. שמע, אני אדריב לך את כל הנשקים שלי, עודד. אני אדריב לך משהו על 30. זרוק את הנשק שלי. טוב. שם. אוף אוף לקיר השני ומצידי תחזיק אלי. ילד, מצידי תחזיק אלי. אוקיי, תתעמד לקיר השני, תתעמד אליו. מטומטם, אני... אתה חושב שזה יעבוד עליי? אתה חושב שזה יעבוד עליי? אתה סקאמר! דפקת לי גרייב דיגר 130! אוקיי, אתה רוצה סופר שרדר 130. זרוק את הנשק שלך, זרוק את הנשק שלך לזורק. אתה עושה שפה זבוב אבל. יש פה כזה מיני זבוב. שמע, לא
עושה שם? כלום, מה אתה עושה? כלום, מה יש לך? אוקיי. סופר שרדר 130. לא אכפת לי, בא לי גם את הנובל. תתקרב יותר, אני רואה אותך ליד הנשק. אני אעשה אדיק. אבל תתקרב יותר. למה אתה הולך אחורה? זרוק את הנשק, ילד! וואו. תן לי נחש, האצבע שלך החליקה, עוד פעם. האצבע שלך החליקה. אוקיי, כן, שמעתי את התירוץ הזה בעבר. לקבל את הניון סנייפר שלך בחזרה. לא. של זה, אתה רוצה? לא, אני אני אתן לך. וזה הפטרון 130. תתקרב יותר. מה סקאמר? אני נתתי לך לקחת את זה בשקט, לא לקחתי לך. זה הג'אקו? את הג'אקו לנצ'ר, אני מוציא לך את זה ואף פעם סיד פרקר 130 אחי אבישי. לא, מה עשיתי? מה אתה עושה? אתה רוצה שאני אקח את הנשקים ואתה פותח את זה? אני אתן לך את הג'אקו לנצ'ר שלך בחזרה. מה אתה חושב שאתה עושה? אתה מגיע מפה עוד פעם? סגור, אחי, אני מתפוצץ עליך, לא צריך איתך, אחי, יש לי משפט, אני אתקשר לאבא שלי, אחי, הוא ימחק לך את המשחק, לא צריך איתך. כן, הבנתי, הוא ממש עובד באפי גיימס. אוקיי. ג'אקו ו...
זה לא נשאר ככה, כי אני לא סומך עליך. לך תביא לי משהו מהסטורג'. אמרת שאתה רוצה להביא משהו בסטורג'. מה אתה מנסה לעשות? שאני לא יכול לסמוך עליך, כי אתה סקאמר. אתה סקאמר, אתה ניסית לדפוק לי כל הזמן סקאמר מהקירות. אתה לא עושה לי יותר סקאמר מהקירות. אני אעשה לך מה שבא לי ומה שאני רוצה, בן זונה. טוב, יאללה, סבבה, שמענו. מה אתה מציע לי על כל זה, נו? מה אתה מציע לי? מה אתה מציע לי? שאני לא אתפוצץ עליך. טייגר 130. עוד. וואן שוט 130. זה בן זונה, הבאתי לך, אתה אמרת שזה 130. זה כל האינפנטור יש לי כמעט, למה? אני מצטער, אני לא עושה יותר סקאמים. טוב. לא. אם אתה כל כך מצטער, אתה יכול לקבל לו את זה. לא. אתה יכול לקבל את זה בחזרה אם אתה כל כך מצטער. לא, נביא לך את הלידר הכי טוב, וזה יודע מה, נביא לך את הלידר, עכשיו תזרוק את כל האינפנטורים. מה? זרוק את כל האינפנטורים, הבאתי לך לידר, אתה לא...
באת איתי לג'יט, אמרת שזה הרובים הכי טובים שלך, באמת 58 ו-82? באמת, מה זה באמת? מה זה? מי זה? מי זה? מה הוא עושה פה? תעיף אותו, תגיד, זה היה החבר שלך שנתן לך את הנשקים? כן, יופי לך, זה היה חבר שלי, מה אתה תפוך? אתה לא מבין שירוג אותי, זרוק את האינבנטורי שלך, ילד! הכל, הכל, לא אכפת לי, זה לא כל האינבנטורי שלך. בבקשה, תגיד, ילד, רק זרוק את האינבנטורי. הכל, אוקיי, זאת הבוכה, אני זורק, אני זורק. עזוב רגע את האלי, תעזוב שנייה את האלי. מה אתה נותן לי? לא, אתה... וואו, אין לך גם הכובע אינבנטורי שלך לנשקים. יודע מה, הנה בוא קח את כל אינבנטורי הטראפים שלי, לא צריך את זה. כך, הנה כל הטראפים, אם אתה רוצה טראפ. שמע, יבן זונה, איזה חרא. אתה חרא. בבקשה, לא. אני זורק לך פה נשק, ואל תקיק לי, בבקשה. אתה רוצה גם את זה? אולי תעשה לזה ריסייקל, עזוב, אני אעשה לזה ריסייקל. אתה תזרוק לי עם שקים, אתה תפנק אותי, כי אני לא סתם, אתה ראית